כל הסמינר הזה זה כבוד שמיים, מעין כמו. אני נזכר רק במדרש, הבחינה של אברהם אבינו בזמנו מגייר גרים, ושרה מגיירת גרים. השם יעזור שיהיה בהצלחה מעלה מעלה, עד שנזכה שעל ידי הרב הצדיק וביחד עם העוזרים נזכה שיקיים הפסוק כמים לים מחסים ומלא הארץ דיה את השם. אני רק באתי במילים קצרות ובלב חם, הלב שמדבר מתוך כל קהל הציבור הקדוש שיושב פה, אנשים ונשים מכל הסוגים, מכל החוגים ומכל העדות שיש לנו. אני רוצה לשאול את הציבור שאלה אחד, ובוודאי יהיו על זה הרבה תשובות, אבל אין זמן לשחק, אז אני בעצמי אגיד את התשובה. אני נמצא פה בשבת כבר בפעם השנייה, בשנה השנייה, ואני נמצא ברוך השם בבית, ומפעם לפעם נשמעים אנשים אומרים, איזה חכם הרב אמנון יצחק. מה הוא חכם? מאיפה הוא חכם? למה הוא חכם כזה גדול? אבל כולם מסכימים שהוא חכם. מי הגדיר אותו בתור חכם? אתם יודעים מי? החכם מכל האדם על פני האדמה. מי הוא החכם מכל האדם על פני האדמה? שלמה המלך. שלמה המלך אומר, לוקח נפשות חכם. זה אומר שלמה המלך. מוריי ורבותיי, תנו לי כעת במוצאי שבת לספר לכם סיפור שתי דקות, ובזה אני אסיים והדברים ידברו לעצמם. הגמרא מספרת לנו שפעם אחד הגיע רבינו הקדוש למקום, לעיר, והוא שאל, האם נמצא פה באזור נכד או בעל משפחה של התנא הקדוש רבי אלעזר בר שמעון? אמרו לו, כן, נמצא פה הנכד שלו, אבל לדאבוננו הוא לא מתנהג בדרך הכי טובה, והוא נותר חס ושלום לידי עבירה. הוא אמר, אני רוצה שתמציאו לי את הבן הזה. הביאו לו את הבן הזה, והוא נתן שרב שמעון בן יויסי בן ליקוניה, שהוא יהיה המורה שלו, הוא ילמד איתו דרכי תורה ודרכי חיים. יום ליום הוא התחיל לדבר אליו ולהכניס בו קדושה, ואמר לו, מה כדאי לך לעשות עבירות? יותר כדאי שתהיה רבי גדול, ככה הגמרא מספרת. ובמילים האלו, עוד יום ועוד יום, שהוא אמר לו, לא כדאי לך לעשות עבירות, רק תהיה רבי גדול, יום אחד הוא החליט והוא נשבע, אני יותר לא הולך לעשות עבירות ואני נהיה רבי. מה קרה בסוף, אחרי כמה שנים שהתנא הקדוש רבי יוסי בן שמעון בן ליקוניה חינך אותו, יום אחד רבינו הקדוש יושב בבית המדרש הגדול שלו ואומר שיעור, והוא שומע איזה קול של צעיר. הוא שואל, הקול הזה דומה מאוד למשפחה של הקול של המשפחה של רב שמעון בן יוחאי ובנו הקדוש, התנא הקדוש, רבי אלעזר בר שמעון. אמרו לו, כן, זהו הבן שאתה הצלת ואתה מסרת אותו לרבי יוסי בן שמעון בן ליקוניה. קם רבינו הקדוש ואמר את הפסוק, שלמה המלך אומר, פרי צדיק עץ חיים. פרי צדיק זה עץ של חיים, ולוקח נפשות חכם. פרי צדיק עץ חיים
זה הבן הזה שהשם זיכה אותו, והשם זיכה את הסבא שלו, רבי אלעזר ברב שמעון, שהוא זכה בסוף לפירות, שהפירות הם עץ חיים. זה פרי צדיק עץ חיים. ולוקח נפשות חכם, זהו רבי יויסי ברב שמעון בן לקוניה, שלקח נכד של רבי אלעזר ברב שמעון, שהיה בעל עבירה, והוא הביא אותו לגן עדן העליון, והוא נהיה מבעל עבירה, הוא נהיה רבי גדול, הוא נהיה צדיק גדול. מוריי ורבותיי, למה שלמה המלך הגדיר את האדם הזה חכם? התירוץ הוא פשוט, בגלל שאנחנו יודעים, הגמרא אומרת, המקיים נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם מלא. תתארו לכם, אם בן אדם נפש אחד מקיים, אז זה עולם מלא, על אחת כמה וכמה, כל כך הרבה נפשות. אשרי לך, מורנו ורבנו, אשרי לך רבנו אמנון יצחק, שאתה... שאתה מוסר את נפשך, את גופך ונפשך, ואני יכול להגיד, אני מלא התפעלות, אני יושב עם היהודי הזה, לא ימחזיק תיבוסי לנפשי. הוא לא רוצה לדעת מעצמו, ולא מכיר את עצמו, ולא מכיר את צורכי חייו, הוא רק רוצה לדעת דבר אחד, עוד נפש ועוד נפש. ישבתי עם היהודי הזה, אני יודע שלא נוח לו לשמוע את השבחים, רק מילה אחד אני אספר לכם שקרה לפני שעתיים. ישבתי עם היהודי הזה, ועל ידו ישב איזה בחור חדש צעיר, ומראה לו איזה דברים, רגע, 2, 3, 4, 5, 20 דקות. אני שואל את ידידי, מוריי ורבי, רב אמנון, רב אמנון, למה אתה לא אוכל סעודה שלישית? התשובה שלו הייתה, אני אוכל מה שהוא אומר לי. אני אוכל מה שהוא אומר לי. זהו אוכל, מזה הוא חי, וזה כל החיות של האיש הזה. עלינו לקיים את המשנה. המשנה אומרת, כל שהוא נחמד למטה, הוא אהוב למעלה. אין ספק שהיהודי הזה, שמקצה העולם ועד קצהו, אוהבים אותו, מוקרים אותו ומכבדים אותו, שזהו רצון שמיים גם כן. ועלינו פה לברך אותו בברכת חי וקיים, יוסף השם עליכם, השם ייתן לכם רב אמנון, ברכה וחיזוק בכל אשר תפנו תצליחו, לאורך ימים ושנות חיים, ונזכה ביחד איתך, ואתה תעמוד בראשנו לקראת משיח צדקנו, שתביא את כל הבנים והנפשות, עשרות עשרות אלפי נפשות, רבבות עמו ישראל, שהחזרת בתשובה שלמה לאבינו שבשמיים, והלכת בדרך אברהם אבינו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם, ובזכות זה נגאל בקרוב בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. ועכשיו, בסיום הסמינר בעזרת השם וברך,